איך קוראים? תקשיב שנייה, אדוני. בהמות. אני יכול להגיד לך משהו? אם אין להם ציווי. אדם, שנייה, אדם זה על שם הדמה לעליון. אדם זה כי הוא יכול לדמה לאלוקים. אוקיי? זה פירוש אדם. אנחנו הפכנו את זה, זאת אומרת העם הפך את זה, והאדם בן אדם, כמו אתה בן אדם, אתה צריך להתנהג כמו בן אדם. אבל בעיקרון זה על שם עליון. אדם זה הדמה לעליון, וכיוון שאנחנו בנים של אלוקים, אז הוא קרא לנו בני אדם. ועכשיו, הגויים מה שאין, כן? אלוקים עשה אותם בשביל שיעשו פה... בשביל לשרת את היהודים. כל הגויים שאתה רואה שיש בעולם, המיליארדים האלה, הם הכל רק בשביל שהיהודים יהיה להם איזה תועלת. עכשיו, אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא יודעים בדיוק. כן, היות ואנחנו בגלות, אז אוטומטי עדיין הם עוד לא משרתים אותנו לגמרי, רק חלקית. כל אחד יהיה לו, כשמשיח יבוא, אז כל אחד יהיה לו אלפים עבדים.